טיפה המים. לא כשהוא היה מרותק מתחת לדאבל נלסון או שקורס הזה. תלוי באיזה ענף. ויריס, סמית מרחוק. ספיד גולע. והוא כל פעם הולך ימינה ומייצר לנו לא מעט נזק, וגם מבקש לשים לב לילד שעומד בפינה, מתכוון כמובן להראל רינסקי, כלומר, לא לעזוב אותו לבד. נחזיר את זה לספידי סמית. שש שניות לשון הזריקות. סמית, עוד פעם יציל את המצב עם שלשה? מה אתה אומר? שלשה שלישית של ספידי סמית. הצעה שנייה ברציפות של רינסקי. סמית, רץ קדימה. רנדולף מצטרף אליו, מחזיר את זה לסמית. האיש החם, הלוהט של הפועל ירושלים. שביעי כבר. עכשיו כדור חוזר אצל הנקינס וסמית מרגיש טוב. הוא מרגיש טוב הערב, ספידי סמית.